הטיפים של היום מופיעים באתר האינטרנט שכתובתו כאן. אנחנו מדברים על איך להיזהר מהאויבים שבבית. שם אנחנו גרים בכיף, אבל עם קרינה. המחשב, הטלוויזיה ואפילו המקרר, בלי שנשים לב, הבית שלנו מוצב בקרינה אלקטרומגנטית שעלולה להיות מסוכנת. איך מצמצמים אותה? הכל בכתבה. אבל היום, דווקא בגלל שלכל אחד מאיתנו יש את המכשירים השונים, תשימו לב מה לעשות עם המחשב הנייד, מה לעשות עם הראוטר, היכן להציב את הראוטר בפינה מרוחקת מילדים וממבוגרים. בכל מקרה, עדיף לחבר את המחשבים לרשת קווית. באשר לטלפון ביתי אלחוטי, גם כאן אסור למקמו ליד המיטה. באשר לסדין חשמלי, חממו בעוד מועד את מיטתכם ואת מיטת הילדים, ועם הכניסה למיטה קבעו את הסדין. מיטה מתכוונת, גם לגביה הרחיקו מהן את הילדים והוציאו את התקע מהשקע עם סיום הכוונון. אז מטענים ושנאים, גם אותם צריך להרחיק מראשיכם בזמן השינה, ובמיוחד בזמן חיבורים לחשמל. מילדים ותינוקות הרחיקו את המתנים והשנאים המחוברים לחשמל כדי מטר אחד לפחות. באשר לתנור מיקרוגל, מכשירים אלה פולטים קרינת שידור בתדרי מיקרוגל כמו הדור השלישי הסלולרי, ובנוסף משרים סביבם שדה מגנטי חזק. התרחקו מטר אחד לפחות מהמכשיר בזמן פעולתו. כמו פנו לבודקים מוסמכים לבדיקת זליקת קרינה. באשר לטלוויזיה, ניתן לשמור מרחק של כ-10 סנטימטר בלבד בטלוויזיות החדשות. אז הבנתם את זה? קדימה, תפעלו ותשמרו על בריאותכם.